יותר טוב. הוא לא יכול לשכנע אותו, וכשג'רארד בועט, ליברפול עולה ל-1-0, וזה קורה אחרי 64 דקות, ונשבר הקרח בדרבי הזה. ככה צריך לשחק, לא עם ההצגות האלה שבלוטלי. בא בעל הבית ג'רארד וכובש את השער. יש מקומות שבהם סטיבן ג'רארד יודע לבעוט יותר טוב מאשר בלוטלי, וזה המקומות האלה. לא רחוק מדי, שצריך קצת יותר רגש בביתה, שצריך קצת יותר דיוק ופחות פראות, ואת זה יש לסטיבן ג'רארד. וגם היד הארוכה של טים האווארד לא מצליחה להגיע לכדור. לא מצליחה להוציא אותו מהמסגרת, וסוף סוף שמחה על הספסל. Alpine Lovren and foot back in! איזה שער שוויון! בדקה 91 אברטון ניצלת מהפסד ועושה את זה יקלקה. מדהים! נס. זה לא מדהים, זה פשוט נס. מדהים. נס. כן. גם האיש שכובש את השער, גם איך שהוא כובש את השער, גם מאיפה שהוא כובש את השער, וגם מה פתאום הוא כובש את השער כשאברטון בכלל לא הייתה באזור של להפקיע. איזה שער מדהים. הנה הוא מחכה שם. הכדור מורחק אליו פשוט, הוא מגיע מאחור. הנה כאן ההרחקה של לוברן. איזה גול. אחד מהגדולים של העונה. הגלקה שולח את זה אל החיבורים. וזה שער ראשון שאברטון כובשת